50 יום לתחרות. 50 יום לתחרות שלי, ואתם ביקשתם כל כך הרבה. אני אשתף אתכם איך הולך המסע שלי ואיך זה קורה, איך מתנהל ולוג יומי שלי. כמו פעם, בתקופות הטובות של יוטיוב לפני, בתקופות שהיה לי 2,000 סאבים ו-3,000 סאבים, ועכשיו תראו אותנו, אנחנו אימפריה ענקית. יעלה שתי סרטונים השבוע, שזה חגיגה מטורפת ומדהימה, והסרטון הזה עולה נטו בשביל האנשים שביקשו לראות שגרת יום של הכנה לתחרות. אז דבר ראשון על הבוקר על בטן ריקה, אחרי פיפי, אני נשקל, סופר חשוב לראות את המשקל שלי כל יום, כמה הוא יורד וצונח עד התחרות. משם נעבור לבדיקת פיזיק על הפוזות הסופר חשובות שאני הולך לעשות בתחרות הבאה. זה פוזות של בדי בילדינג ומנס פיזיק. מנס פיזיק זה בלי רגליים, לא מסתכלים על הרגליים בכלל, והפוזות הן מאוד מאוד פרוסות וגדולות, פחות קיבוצים ושרירים, יותר להיות אסתטי ויפה על הבמה עם חיוך, ועוד איזה הפתעה שאני מכין לכולכם וגם לשופטים. אז חשוב לי לעבור על כל הפוזות האלה כל יום, על הבוקר, על בטן ריקה, עוד לפני שהתחלתי את האירובי בוקר שאני יוצא אליו עוד מעט, ואחרי השקילה כמובן. אירובי בוקר, 55 דקות על השעון של הליכה סופר קלילה בשמש, בכיף, בתל אביב היפה. אני לא באמת אוהב את תל אביב, אבל היה פה ממש נחמד, ואירובי נחמד, ומפה הולכים לאכול. ארוחה ראשונה, אנחנו מדברים פה על שתי ביצים ו-90 גרם קציצות חזה עוף, כמובן זירו, ועכשיו אנחנו נשקול בדיוק עוד 20 גרם חמת בוטנים על הביצים ועל החזה עוף. What? אני יודע שיהיו הרבה אנשים שיגידו, מה? אתה עושה הכי. חבר'ה, חמת בוטנים יכולה להיות על כל דבר. אני מת על חמת בוטנים, באמת שזה אחד הדברים הכי אהובים עליי. בהכנות הקודמות, מי שרואה את הוולוגים הקודמים הממש ישנים, לא הייתי אוכל חמת בוטנים, וזה באמת בסה. ארוחה ראשונה מוכנה, לשימו לב לדבר הזה, זירו. אני חי על זירו ברמה קיצונית, כי אין על זירו בעולם, זה מרגיש לי באמת כמו קינוח, זה נחשב לי כקינוח, ואני לגמרי אוהב את זה, ועכשיו אנחנו נלך לאכול. אז בזמן שאני אוכל את ארוחת הבוקר כדי שאני לא אחנק ממנה, בבקשה, שימו סאב לערוץ, ותנו לייק לסרטון הזה אם אתם אוהבים אותי ורוצים לראות עוד תוכן כזה בהמשך. פה ארוחה שנייה, איזה כיף זה ארוחה שנייה, היא עדיין קטנה. הארוחות הקטנות הן במהלך היום, הארוחות הגדולות הן לקראת סוף היום. חשבו על זה, ארוחות אחרונות במהלך היום, תמיד אנחנו יותר רעבים סוף היום מאשר בתחילת היום. לכן אני שם עכשיו פה 150 גרם של הקציצות המדהימות שלנו, וזה נגמר, ויש לי עוד ארוחה עם זה, לכן אנחנו עוד מעט נכין אותם, תשארו עד סוף הסרטון ותראו בהמשך איך אינבל מכינה לי את הקציצות האלה, ועוד 100 גרם של קישו, בום, בדיוק, וזהו, זאת הארוחה. החזה הוא כבר מוכן כאן והוא מופשר, ואני מחכה לאינבל שתבוא כדי שתוכל להכין לי את זה, ואני אראה לכם בדיוק איך מכינים קציצות חזה עוף, ואיך להפוך את החזה עוף שלכם להרבה יותר טעים. אוקיי, ארוחה שנייה ביום, יש לנו את 150 גרם קציצות חזה עוף, עם עוד 100 גרם של קישו, כרגע אין פחמימה בכלל, אבל יש את השתי ג'וקרים המדהימים האלה, שכמו שאתם יודעים, טבסקו אני יכול להוסיף חופשי, כי זה בלי קלוריות, וקטשופ is life. פה אני נזהר קצת, מוסיף ממש בקטנה, וזהו, לא רוצה להוסיף יותר מדי מהקטשופ, כדי שלא נגדיל סתם כמות קלוריות שיש פה בארוחה הזאת, אבל קטשופ לגמרי מוסיף לי את הארוחה, ולגמרי משדרג לי אותה. טוב, אז כדי לא להישאר בבית כל היום ולמרח על הספה ולהיות רעב, אני תמיד יוצא החוצה נטו כדי או לספור צעדים כזה בקטנה או לעשות דברים מגניבים ברחוב, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. אנחנו הולכים לשאול אנשים מה הצ'יט מיל המועדף עליהם. אני רוצה לדעת באמת מה יהיה הצ'יט מיל המושלם לאחרי התחרות שלי, והצ'יט מיל המושלם שלי הולך להיות סופר מטורף. טוב, אנחנו פה עם חלבונים רבים. מה הארוחת צ'יט המושלמת מבחינתכם? כל אחד יגיד לי בתורו. יופי, זה המבורגר. טוב, המבורגר אחד, חזה עוף ואורז. היידה, יש לנו פה ג'ים ראט וגם חזה עוף ואורז. היידה, עכשיו הוא יעתיק ממך. מה הצ'יט המועדף עליך? בורגר GDB. כנראה אחרי התחרות הם תראו אותי ב-GDB. בא לי משהו מאוד ספציפי שסוגר דודה לאנשים, איזה משהו מוזר שיהיה ככה לא רגיל. We're here with Zach. What is the best cheat meal that you can eat? You know Chick-fil-A? No, we don't have any. Chick-fil-A milkshake and a Chick-fil-A cookie from the United States. So we need to fly to the United States. מאיה הולכת לטעום את שתי סוגי המאנסטר לפני שאני מגיע לארוחה הכי מדהימה ביום, שהיא מאנסטר אחד שלם. אני רוצה שתגידי לי מה יותר טעים, זה הטעם הישן, אנחנו נבחן מה יותר טעים, וזה כמובן הטעם התפוח שכולנו מכירים. מגיל, תנסי את זה. זה היה פתוח במקרר כבר מלא זמן. לא, זה. וואו, מה? שתיהם מוגזים. אני בשוק כי זה בטעם של תרופה. כן, זה פחות טעים, אני גם חושב שזה טעים, פשוט סביר. אז ברוכים הבאים לסדנת בישול עם אונזי שלי. מה אנחנו נכין היום? קציצות. איזה קציצות?
קציצות עוף. בואו נתחיל. אז נתחיל בהכנה של הקציצות חזה עוף. שימו לב, אני מחמם מחבת על אש גבוהה. נשים את החזה עוף טחון שלנו בקערה, נקצוץ בצל ירוק ונניח אותו על המחבת. נוסיף על העוף הטחון מלח, פלפל, תבלין שווארמה וקצת קינמון. נעביר את הבצל ירוק לבלילה ונתחיל ליצור כדורי חזה עוף מדהימים. ויש לנו את זה, חברים, שימו לב, יש לנו פה 100 גרם אורז בדיוק, 150 גרם של הקציצות המדהימות האלה, ועוד 100 גרם של קישו. עכשיו שימו לב, ביום בלי אימון, שזה היום, וזה מאוד מאוד עצוב, וזה מאוד קשה, ואני יודע שאתם רוצים לראות יום עם אימון. אם תרצו באמת לראות יום עם אימון, תרשמו לי פה למטה, אנחנו נעשה את זה כארוחות שונות. בגלל זה חשוב לציין שפה יש 100 גרם, ביום עם אימון יש 200 גרם של אורז. עכשיו אנחנו הולכים לתת את הארוחה הזאת בראש, וכמובן להוסיף קייצ'ופ. אז לפני הארוחה הבאה, שהיא מטורפת ומדהימה, אני חייב להכין את ההכנות לארוחה שאחריה. אין לי מספיק קישואים ואין דג מוכן. בדרך כלל אני מכין את הדברים האלה לפני מראש, ואז מחמם פשוט במיקרו. כרגע אין דג מוכן, אז אני כבר רואה את העתיד וכבר יודע שלא יהיה לי מספיק דגים וקישואים גם להיום וגם למחר. לכן אנחנו ניתן את הדגים האלה לתנור ממש עוד מעט. בינתיים נחתוך לנו פה את הקישואים. ממש סדנת בישול היום. מפה ישירות לתנור, 20 דקות בול חום, 230 מעלות. מקווה מאוד לא לשרוף את זה, כי אם בא לא לכת, אז אני פה על הטיימר, אני אשב ואחכה. ארוחה רביעית ומדהימה, ואמרתי לכם שהיא מדהימה, כי אין את הארוחה הזאת ביום עם אימון. זו ארוחה שיש רק ביום בלי אימון. כנראה שיש חשיבה מאחורי זה, ותחשבו על זה טוב מה החשיבה מאחורי זה. יש לי פה 50 גרם. הדבר היפה הזה, של סיריאלס. צריך להגיע לי ל-185 קלוריות, ואם אתם אוכלים את הדגני בוקר שלכם, את הסיריאלס שלכם, בלי סקופ חלבון, אין לי מושג מי אתם, כי לשים חלב זה פשוט המון קלוריות, אפשר להפוך סקופ חלבון למשהו כמו חלב, סקופ חלבון על בסיס מים, ולשים את זה בסיריאל, תנסו את זה, זה אולי נשמע מגיל, זה מטורף, זה מדהים, אבל אני גם אוסיף פה קרח, כדי שזה יהיה קר ומרענן וכיף, כי בימי הקיץ החמים כיף לאכול דברים כאלה, וזאת באמת הארוחה הכי כיפית שיש לי במהלך היום. וביום בלי אימון, אני אומר לעצמי, מה, אני אוכל פחות, איזה בסה, תמיד יום בלי אימון אוכלים פחות, שזה גורם לי להגיד, כיף לי ביום בלי אימון. בסדר שאין אימון היום, לא נורא, הכל בסדר, אבל איזה כיף שיש לי את הדגני בוקר האלה. יכלתי גם לבחור קריות דרך אגב, אבל אז הייתי יכול לשים כמות פחות. הייתי שם 40 גרם או 30 גרם ולא 50 גרם. אז בחרתי בברנפלקס האלה, לא כי יש בהם יותר חלבון, לא כי הם בריאים, לא כי יש בהם סיבים, נטו בגלל הכמות קלוריות שלהם. אז הארוחה האחרונה בידינו אחרי יום סופר מטורף, גם הערכים שלה יהיו לכם פה על המסך. יש לנו פה 25 גרם שקדים, 150 גרם של דג אמנון שהכנו מראש, כמובן, ויש לי עכשיו גם להבא, ליום הבא, ועוד 100 גרם של קישו, מת על קישו, קישו עוזר לי מאוד בתהליך הזה. וחשוב לי מאוד להראות את השגרת יום שלי ולשתף אתכם ולהראות לכם בדיוק איך נראית הכנה לתחרות ואיך נראה חיתוף שהוא קיצוני. אבל אם אתם לא יודעים לעשות חיתוף בעצמכם ואתם כן מנסים לעשות תפריטים, תפריט של היום לא מתאים לכל אחד, לא יתאים לכל בן אדם, אבל יכול להתאים לאנשים שינסו אותו. תעשו ניסויים על עצמכם, תראו אם זה עובד, אל תעתיקו מהאינטרנט, כי בסופו של דבר אנחנו ניתקע בתהליך, ואני יודע שהרבה אנשים מתקיים בתהליך שלהם ולא מצליחים להתקדם נטו בגלל דברים כאלה שהם לוקחים מהאינטרנט ולוקחים רעיונות ולא כל כך מסתדר להם. אז זה אני, 50 יום לפני התחרות, אני סופר מתרגש ואני סופר מודה לכם על כל התמיכה, ובבקשה שימו לי עוקב, תלחצו על הסאב, תלחצו על הפעמון כדי לקבל עוד עדכונים בסרטונים שלי שעולים בקרוב. ביום חמישי הזה עולה עוד סרטון, וכל יום חמישי עכשיו קבוע עולים סרטונים. תגיבו לי פה למטה אם אתם רוצים לראות עוד סרטון של הכנה לתחרות ואיך מתנהלת כל ההכנה הזאת. התפריט הזה עכשיו וכל הערכים שלו וכל הדברים יהיו פה על המסך, ואם אתם באמת מבולבלים ולא יודעים איך להתקדם עם החיתוף שלכם ואתם תקועים כבר הרבה זמן, אתם באמת מוזמנים לפנות אליי באינסטגרם או בקישור פה למטה שיוביל אתכם ישירות לוואטסאפ, וככה נוכל לדבר אחד על אחד. נותן לכם מתנה ממני אם נשארתם לסרטון הזה עד הסוף, זה 20% הנחה וחודש חינם בתהליך איתי. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לכתוב לי בוואטסאפ דרך הקישור פה למטה שהגעתם דרך היוטיוב, ואתם כבר יכולים לקבל את ההנחה. תודה רבה שתפיתם חלבונים יפים שלי, אני אוהב את כולכם. אל תשכחו להישאר חלבוניים, נתראה בסרטון הבא, להתראות.